אתם אנשים יקרים, מה שלומכם? כאן תומר חנריכן, המטר בונים בית, ברוכים הבאים לעוד סרטון. והפעם אני התארחתי בקריית אונו ליציקת תקרה בבית פרטי. 9 טיפים ליציקת תקרה, שחשוב שתדעו, התארחתי אצל מוטי מזרחי, המפקח התותח. תודה מוטי, אין עליך. אז תכף נגיע לשטח ונראה את כל הדברים האלה. אז 9 טיפים ליציקת תקרה, מתחילים. אוקיי, חברים, טיפ ראשון, חייב שיהיה אישור מהנדס קונסטרוקטור ליציקה, חייב לבקר בשטח כדי לאשר את הקשירה של הברזל ושיש אישור ליציקה, חובה לערב את המהנדס שלכם. טיפ מספר 2, אישור חשמלאי, כמובן שהחשמלאי מגיע ביציקת התקרה לבצע את ההכנות, אז לפני שיוצקים, יש לבקש אישור מהחשמלאי, לוודא שכל הנקודות הותקנו והכל בסדר, אז לבקש ממנו אישור. טיפ מספר 3, אישור אינסטלטור, כמובן לוודא שכל ההכנות בוצעו לפני שמבצעים את היציקת תקרה. טיפ מספר 4, מאוד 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 חשוב, חברים, לוודא שתעודת המשלוח של המערבל בטון, שהיא לא גדולה משעה וחצי. ברגע ששעת היציאה ושעת ההגעה של המערבל בטון אליכם לשטח, גדולים מאחד וחצי, הבטון שרוף, בעייתי להשתמש בו. הבטון לא מאבד מהחוזק שלו, ולכן אם שעת היציאה ושעת ההגעה גדולים משעה וחצי, תחזירו את המערבל אחורה פני, חזרה למפעל, שיוציאו מערבל חדש, תתעקשו, מאוד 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 חשוב. טיפ מספר 5. לוודא לקרוא כ-48 שעות לפני יציקת התקרה, לוודא לקרוא למעבדת הבדיקה שלכם, לדוגמה איזוטסט, לוודא ששעת היציקה נקבעה, ולהביא לשם את מעבדת הבדיקה, שיקחו דגימה של הבטון. חברים, זה עבורכם, לוודא שהיציקה תקינה והבטון בחוזק מתאים. אתם צריכים את זה גם לטופס 4 לאחר כך, אז חובה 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 לדאוג שהקבלן שלד מזמין את המעבדת בדיקה. טיפ מספר 6, לוודא שהמפקח מגיע לשטח. אני רואה לא מעט מקרים שמפקחים לא מגיעים ליציקות. לא, תוודאו שהמפקח מגיע לשטח ומגיע ליציקה שלכם ובודק שהכל תקין. טיפ מספר 7, לוודא שיש ספייסרים בין הרשתות ברזל כדי שהבטון ייכנס בכל היציקה, מתחת לרשת, מעל הרשת, בין הרשתות, אז לוודא שיש קיום של ספייסרים כאלה. יש את זה בסרטונים קודמים שעשיתי, גם בסרטון הזה אני אראה לכם את זה, חשוב מאוד. טיפ מספר 8, לוודא שקבלן השלד מגיע לשטח עם שני ויברטורים, שני מרטטים תקינים, ולוודא ביצוע של המרטט לכל אורך היציקה, לא להפסיק. למה שניים? כי לפעמים קורה שוויברטור אחד כזה, אחד מתקלקל וצריך להפעיל את המגבה, את הגיבוי, אז חשוב שיהיו שני ויברטורים ושימוש רציף בויברטורים בשעת היציקה. סופר חשוב, חברים. וטיפ 9 ואחרון, לוודא קיום, לוודא שיש מקום למערבל ולמשאבה להגיע לשטח שלכם בצורה תקינה, בלי הפרעה לתנועה, באזור המרכז זה יותר בא לידי ביטוי, אבל חשוב שתדעו את זה. זהו חברים, תהנו, בוא נגיע לשטח, נגיע, נפגש עם מוטי מזרחי המפקח, והולך להיות מגניב. מתחילים. עכשיו, איפה אתה? מה קורה, תומר? בסדר, מה המצב? מגניב. דבר איתנו. אנחנו נמצאים בקריית אונו, יציקת גג עליון. המשאיות כבר ממוקמות, המשאבה ממוקמת, איזוטופ ממוקם, אני אראה לכם איך זה נראה מלמעלה. אנחנו רואים את המשאית. אוקיי, תעודת משלוח צריך לבדוק, נכון? תעודת משלוח נבדקה, הזמן של הבטון מאוד חשוב מהיציאה של המפעל עד שהוא מגיע לשטח. גם הסוג בטון, גם השקיעה מופיע בתעודה. זה דברים מאוד חשובים. יש גם כמה דברים חשובים שאנחנו... קודם כל, לפני, למי שלא מכיר אותך, תן כמה מילים על עצמך, שיכירו אותך. אני מוטי מזרחי, מפקח בנייה, וילות, בתים פרטיים. למעשה הגעתי לענף אחרי 20 שנות ביצוע, עשיתי הסבה של לפיקוח של וילות ובתים פרטיים. וכיף לי, אני עושה טוב לאנשים, אנשים נהנים.
מגניב, אני יודע. בסך הכל. לגמרי. בסך הכל עבודה כיפית, עם הרבה אחריות. נכון. ואנחנו דואגים שיש שקט נפשי לבונה בכל תהליך הבנייה. אליפות, והיום אנחנו בקריית אונו. היום אנחנו בקריית אונו, כן. סבבה. ומה אנחנו יציקת רצפה, תקרה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים יציקת גג עליון. אוקיי. יציקת גג עליון אנחנו רואים. למעשה אנחנו סוגרים את הגג. זהו. למעשה אנחנו סוגרים את הגג העליון ומסיימים את העבודות שלד. מלבד החגורות העליונות. אחר אוקיי. כך אנחנו נעשה את זה אחרי שניצק את הרצפת גג עליון. איזה טיפים אתה יכול לתת ככה לשלב הזה? תראה, בשלב שלד אני יכול לתת כמה טיפים. אחד, לפני יציקת שלד אנחנו מוודאים שיש לנו אישור מקונסטרוקטור ליציקה, שכל הברזל נבדק, אישור מחשמלאי ואינסטלטור, שכל המערכות באמת הושלמו. לפני שאנחנו שמים את הרשת העליונה, כמובן לבדוק התעודות משלוח שמגיעות לנו בזמן, יש זמן מסוים שהבטון יכול לעמוד במסעית, מעבר לזה הוא נשרף. עד שעה וחצי. עד שעה וחצי, 90 דקות, לוודא. במידה ורואים שעבר ה-90 דקות, לא לתת לשפוך חד משמעית את הבטון. לגמרי. להזמין בטון מחדש. אוקיי. זה לא קל, זה לא קל להגיד דברים כאלה וליישם אותם, אבל סומכים עליכם שתעשו את העבודה נאמנה. לגמרי. זה טיפ מאוד חשוב. כמובן, לוודא שאיזוטופ בשטח, לוקחים איזוטופ או כל מעבדה אחרת. כן, איזוטופ, איזוטסט, כן. איזוטסט, כן, לוקחים בדיקות של הבטון, לוודא שאכן הבטון עומד בתקן הישראלי. אוקיי, מי מזמין את המעבדה? כעיקרון ההתקשרות מבוצעת על ידי הלקוח, מי שדואג לכל הנושא הזה, התאומים והאישורים, זה המפקח. אוקיי, הבנתי. סבבה. אז מה אנחנו רואים פה בעצם בגג? אנחנו רואים את הקשירה של הברזל, רשתות ברזל. אתה רואה את הקשירה של הברזל, רשתות ברזל, הכנה לקורה עליונה. אתה רואה את המערכות פרוסות לך מתחת לרשת, מעל הרשת התחתונה. ופה אנחנו רואים את החבר'ה. מתחילים להחליק את החלק מהגג. אוקיי, כמה קוב נכנס פה בגג אמור? כמה קוב? בסביבות ה-24 פלוס. הבנתי. 24 פלוס. אתה אומר פלוס, מה זה אומר? אנשים שלא מבינים? אולי שתי קוב לכאן או לכאן, שלוש קוב, לא יותר. הבנתי, אוקיי, סבבה. בסדר גמור, איזה עוד ככה דברים חשובים אתה יכול לומר לנו טיפים בשלב השלד? לוודא באמת שעובדים טוב עם הוויברטור ולא מרפים. אנחנו רואים פה את המסעית נכנסת לעמדה שלה, לעמדת שליחה. הבנתי. לוודא, למטה נמצא הקבלן שמוודא את תעודת משלוח עם איזוטופ, אנחנו רואים את איזוטופ כבר עם מדלי מוכן. אתה רואה אותם? כן, כן. כן. שים לב, okay. המשאיות עומדות בביטחון, לא גורמות להפרעה לרכבים ולתנועה השוטפת שיש בכביש. כמובן, שוטפים ישר אחרי כל משאית, כדי שלא יהיה הצטברות של בטון, לדאוג תמיד לשמור על סביבת עבודה בטוחה ונקייה. לגמרי. אוקיי, אליפות. אנחנו כבר נראה את החבר'ה, עובדים בפעולה, כבר נשפך בטון למסעית, ודרך המשאבה הוא יגיע אלינו לגג. חד משמעית, יש צילומי וידאו, הכל. הנה, טיפ נוסף, אני יכול לתת לכם, עניין של מזל, מסורת, מנהג, אני לא יודע, לזרוק שקלים ל... בכל יציקה. הלו, הלו, אתה מדבר עם תימני, נעל דודה שלך. זה עושה טוב, זה הרגשה טובה, כולם מבסוטים. הלקוח מחייך, כולם מחייכים.
אז הנה, תראה לנו את הוויברטור. הוויברטור זה בעצם מרטט, שמכניסים את הבטון, והוא... כדי שהבטון ייכנס בין כל ה... כדי שלא יהיה לנו סגרגציה בבטון. סגרגציה זה חורים. כן, זה היפרדות. וחשיפה של... של ה... בנקודות מסוימות של הברזל, והיפרדות של הבטון. והנה, אנחנו רואים כבר המסעית השנייה הופכת לנו את הבטון. החבר'ה ניגשים למחשבה. הבחור כבר באיקון עם הוויברטור, ומתחילים לעבוד. חשוב מאוד לעבוד עם ויברטור. חשוב מאוד. אז בעצם, מה, תוכל לספר לנו קצת על השלד של הבית? מה, איזה שלד מדובר פה? כן, שלד, יש לנו קומת מרתף, קומת כניסה, קומת מגורים, וגם גדול. מה הגודל של הבית? 240. הבנתי, יש מרתף? יש מרתף, כן. הבנתי, אוקיי. כן. יש מרתף, יש לנו ביציקות של העמודים, שמנו לוחות אדקס. כן, לגשרי קור. לגשרי קור. אוקיי. אנחנו משתדלים ותמיד לעבוד במפרט הכי מחמיר של, של הבנייה, לטובת הלקוח, לטובת הבית בכלל. כן, לגמרי חשוב. הנה, עכשיו כן, מתחיל כן. לשפוך את הבטון. כן, אני מתחיל לשפוך את הבטון, ניתן לו לשפוך כמות מסוימת, ואז הוא... יתחיל לעבוד עם הוויברטור. ממש, להקפיד, לעבוד עם הוויברטור כל הזמן. זה חלק מאוד חשוב. עוד נושא מאוד חשוב זה נושא הבטיחות, להקפיד לעבוד עם קסדות, וסטים זוהרים. לגמרי, לגמרי. בתקופה שלנו, אנחנו נמצאים היום בתקופת הקורונה, מה שנקרא. תשים לב, הם גם דואגים לשמור על מרפק אחד מהשני, אבל לשמחתי, הקורונה לא גרמה לנו להשבתת העבודה, אנחנו יודעים לתת מענה, גם עם פחות עובדים. הנה, אז עכשיו הוא עם הוויברטור, אתה יכול להתקרב? עכשיו הוא מברדור, כן, בוודאי. שימו לב לשקיעה של הבטון באזור הוויברטור. איך הבטון? שוקע וחודר לכל המקומות. נתפס וחודר לכל המקומות. יופי, מגניב. כמה זמן אמורה לקחת היציקה של התקרה? עוד חצי שעה אנחנו מציינים. הבנתי. יפה, מוטי, אליפות. כן, תודה רבה. תודה רבה לך, מוטי. תמשיך לעשות דברים טובים. תודה רבה, שיהיה לכם יום טוב. יאללה, איש יקר. יאללה. ביי, מוטי, ביי.